גמרא בדף פת עמוד א', תנא רבי חייא. תנא רבי חייא, עשו אוצרות שחר בבבל ואוצרות יין בארץ ישראל. הגמרא אומרת במסתפק. תנא רבי חייא. יש לכולם? עד עמוד א', 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 שורות מלמטה. 11 שורות מלמטה. מלמטה למעלה. מלמטה, תספור 11 שורות. תנא רבי חייא. תנא רבי חייא. עשו אוצרות שחר בבבל כאוצרות יין בארץ ישראל. הגמרא אומרת במסתפק. אתמול למדנו שאוצרות של יין צריך לבדוק. הסיבה שצריך לבדוק את המחסנים של היין זה בגלל שאדם באמצע הסעודה, אז הוא לפעמים צריך יין, הולך ומביא יין מהמחסן ויש לו פת ביד, הרי הוא עסוק באמצע הסעודה, אז הוא תופס את הלחמניה, הולך מביא יין, לפעמים משאיר שם את הלחם, ולאו הדעת הוא לא זוכר. לכן אוצרות של יין צריך לבדוק. עכשיו, הגמרא אומרת, דווקא אוצרות יין, אבל אוצרות שמן לא צריך לבדוק. למה? כי אדם יודע פחות או יותר מה הכמויות של השמן שהוא צריך לפני הסעודה. לא קורה שצריך, פתאום מתחשק לו עוד חצי כוס שמן לשתות. זה לא קורה. אבל מה שכן, מתחשק לו עוד בקבוק יין. כמו שהגמרא אומרת, שיין מגרר גריר, היין הוא גורר. תשתה בקבוק, בא לך עוד בקבוק. זה התיאבון בא עם ה... במיוחד שהשיפודים הם עשן. כן, זה כבר, אני משאיר את זה בשבילך. אז אומרת הגמרא, עשו אוצרות שחר בבבל כאוצרות יין בארץ ישראל במסתפק. זאת אומרת, בבבל לא רק אוצרות יין, שמה... כיוון שהשיכר שם מצוי הרבה, היו שותים שם הרבה שיכר, היו עושים את השיכר מתמרי, כמו שראינו, שהבאנו את זה כבר בעבר. בבל זה ארץ התמרים, אז בגלל שיש שם הרבה תמרים, היו עושים שיכר מתמרים, היו שותים המון המון תמרים. אז שם, כמו שפה אוצרות יין, אז שם זה אוצרות של שיכר. חביות שלהם שם חביות של שיכר. גם... חביות של שחר צריך לעשות, צריך לבדוק שם את החמץ. ההבדל ממה זה? או יין או שחר? מה ההבדל מה? מה? בנייה לשחר? לא, היום עושים את זה מתמרים. יין מעלבים. זה מתמרים. היום עושים את זה מתמרים. לא יין, שחר. כמו בירה. יין מעלבים. שחרם דומים. אני קיצרתי לו את ה... מרד גמרא. אמר... ואינו עמודים לפני התפילה. להתכונן לפני השיר. לא בשיר. אמר רב חסדא. בי דגים אין צריך בדיקה. אם יש לאדם מחסן של דגים, יש לו מחסן קירור של דגים, לא צריך בדיקה. אומרת הגמרא, והתניא צריכים בדיקה, הקשיא, הבה רב רבה, הבה זוטרי. אם זה דגים גדולים, אם זה דגים גדולים, זה לא מצוי. בן אדם שלוקח לפני הסעודה, בן אדם לוקח דגים גדולים, אז הוא יודע, זה הכמות הזאת היא מספיקה לי. אבל אם זה דגים קטנים, אז מצוי שבאמצע הסעודה הוא רוצה עוד חתיכת דג קטן. אז כשזה דגים קטנים, אז מצוי. כשזה דגים קטנים, אז מצוי שבאמצע הסעודה
אז הוא הולך ולוקח עוד. אבל כשזה דגים קטנים, זה דגים קטנים. אם זה דגים גדולים, אז זה לא מצוי. לפני הסעודה הוא כבר לוקח את כל מה שצריך לו. אז זה לא קשה בין מה שרב חסדה אמר לבין מה שכתוב בברייתא. בקטנים, בתיאבון בא עם האוכל. כן. אומרת הגמרא, עודי, אמר רבא בר רב הונא, במלח, מלח, ובקירה, שעבה, צריך בדיקה. אם יש לו מקום שהוא מאחסן שם את המלח, או את השעבה, זה הנרות, אז זה צריך בדיקה. למה? כי מצוי שהוא הולך לשם באמצע האוכל, הוא צריך מלח. חסר מלח באוכל, הולך, מביא מלח, מעסק מלח, או הוא אוכל בלילה, והולך להיגמר השעבה, הולך לקוות הנר, אז הוא הולך להביא עוד שעבה, עוד כמה נריות, כדי שזה ידלק לו שם האור. אז זה צריך בדיקה. אמר רב פאפא, בית ציווה ובית מרה צריך בדיקה. בית ציווה זה עצים, ובית מרה זה תמרים. אז זה צריך בדיקה. כיוון שאנשים... תמרה. בית מרה. הבית זה בית. תמרה. מחסן של תמרים. עצים הוא צריך בשביל כנראה לא יתבשל לו מספיק. צריך להוסיף קצת, להסיק את התנור, או לחמם את הבית. אז הוא נכנס עם להם. אז הוא הולך להביא עצים. ועם שמן, לא, שמן, לא, שמן באמצע הבישור, לא, שמן, שמן באמצע הבישור, הוא נתקע, הוא באמצע, הוא נתקע גם טועם על הדרך. שמן, הוא מכין כמות, באמצע הסעודה בן אדם הולך להביא שמן. עצים. עצים, הוא צריך אור, כן, זה היה משמש אותם גם למאור. המנגל, המנגל דעך לו, באמצע השיפודציה, מה אתה מדבר, תגיד לו. ואיש לפי מעלה לו, מה אתה רוצה? בדיוק. כל אחד, מה יש לו בפנים? כל אחד, זה הגלידה וזה המנגל. תנא, אומרת הגמרא, אין מחייבין אותו להכניס, או עכשיו אנחנו נכנסים לסוגיה חדשה. תנא, אומרת הגמרא, אין מחייבין אותו להכניס ידו לחורים ולסדקים לבדוק, לפני הסכנה. אומרת הגמרא, נכון שאמרת לך, שאדם צריך לבדוק בחורים ובסדקים, אבל אם יש חור כזה שאתה צריך להכניס את היד לתוך החור, אתה לא צריך להכניס את היד לבדוק. למה? לפני הסכנה. איזה סכנה? הגמרא שואלת מיד, מהי סכנה? היא נעימה מפני סכנת עקרב. אז כי משתמש, איך היא השתמש? רגע, רגע, אבל כשהשתמשת, איך השתמשת? מה? כשהשתמשת בחור הזה, מה, לא השתמשת שם? מה? זבל. מה מקל? אתה שם שם פיתה ולוקח אותה אחר כך עם חכה? כמו דג? לא מצוי. אם זה קורא לביבה, לא מצוי. אני לא הבנתי למה לא מצוי. מה מצוי? בן אדם שם שם פיתה עם שקית. שם פיתה עם שקית, כשהוא מוציא מוציא את השקית. כן, פעם לא היה להם שקיות. כלי. אז איך הוא הניח את הכלי? זרק אותו? נפל מהכלי. אתה מדבר כאן על חור שהוא לא רואה מה שיש שם. זה עמוק. על זה הגמרא מדברת. חור עמוק, יכול להיות שיש שם עקרב, ואני לא רואה אותו, אז אני אומר לך, אל תכניס את היד. זה לא גמור, כשהוא זורק ככה. אה, בסדר. אתה מכניס שם... לא, עדיף, קודם כל לא עדיף בכלל להסתכל במשל להכניס את היד. הוא לא רואה. אם אני מלא. לא רואה, איפה יאיר? איך הנר לא יאיר? אם הוא לא רואה, הוא לא רואה. קטן, לא יאיר, לא יאיר. אה? אם הוא לא רואה. ברשותך? אה? זה ברשותך? מה? לבטל אותו שם הסכנה. אבל למה אין מבנה בדיקה? צריך גם לבדוק וגם לבטל. אז הוא שואל, כשאם יש סכנה, זה הוא משתמש במקום. זה לא שאלה. כן. מה? כשהוא זורק, זורק. הוא מוציא עם מזלג, אני יודע מה. שיבדוק עם מזלג. זה גם רעיון. כנראה זה עמוק מדי לגמרא, היא לא חשובה על זה. אומרת הגמרא... אני לא מבין מה כל כך מסובך. יש כאן חור שיש סכנה, אם תכניס את היד, יש שם עקרב. אז אני שואל, אם יש שם סכנה של עקרב, אתה משתמש בחור הזה? למה לא? אשריך. מה זה למה לא? איך אפשר? אם יש שם סכנה של עקרב... מה הבעיה? מה הבעיה להוציא? איך תוציא? אם הוא לא חשש,
יש לך חור? יופי. אתה שמת לחם, לחם אתה זורק את הלחם. לא, אתה לא תזרוק שם הלחם. אם אתה תחשוש יש מן אחר, אתה לא תזרוק שם הלחם. אתה לא יודע. אני לא מבין, אתה שם שם, יש לך חור, אתה לא יודע אם יש נחש או לא? הקרב אמרת. הקרב. לא, נחש זה... בסדר, אנחנו לא בריחות תפילה עכשיו. בסדר. הקרב אין בעיה, יש לו הרס להקרב. בטח. הוא יכול להעמיד, אם אדם אוכל את ה... הוא שם הרס באוכל, יכול להעמיד. כן, הקרב כבר יאכל את הלחם. אם זה ככה... ונחש לא? בזה שהקרב יכול להעמיד. לא, הקרבים יותר גרועים מנחשים. אם הקרב שם הרס באוכל, זה כבר... אז אני כבר מרים ידיים. זה משהו. אם זה ככה, אז לא יודעים, זה לא קורה. בסדר. כי הייתה הרווחה, ברוך השם. לא קשה על הגברה, ברוך מסכים. זה השקט שלפני השיער. טוב, אומרת הגברה, מהי סכנה? הנה מה מפני סכנת הקרב. כי אם ישתמש, איך היא ישתמש? אומרת הגמרא לא צריך עד נפל, כאן מדובר שהיה כאן חמץ ובא רוח שערה, הפילה פה את כל הקירות על החמץ. אז עכשיו יש כאן חמץ, יש מפולת ויש חמץ, אז אנחנו, הבן אדם צריך להכניס את היד שלו לתוך מתחת המפולת כדי לבער משם את החמץ. שואלת הגמרא למה? אם נפל, אז למה לבדיקה? והאתנן, חמץ שנפלה עליו מפולת, אחרי הוא כמבוער, חמץ שנפלה עליו מפולת, אז הוא כאילו בער בתלמיד העולם, לא צריך בכלל ללכת ולבדוק אחריו, מה אתה בודק אותו? אומרת הגמרא, האטם שאין הכלב יכול לחפש אחריו, אבל הכה ושהכלב יכול לחפש אחריו. כל מה שהגמרא אומרת שחמץ שנפלה עליו מפולת, הרי הוא כמבוער, זה דווקא כשהכלב לא יכול לחפש אחריו, שזה מפולת נמוכה, הכלב מריח, גם אם הוא יחפור, הוא לא יגיע. אז אני אומר, טוב, הרי זה כמבוער. אבל אם זה מפולת כזאת, שכשהכלב יריח, אז הוא יחפור עם הרגליים שלו והוא יגיע לזה, אז זה עדיין לא, לא ביערת את זה, עדיין זה גלוי פה. אז אתה צריך לבער את זה. אז אנחנו מדברים באופן כזה, חורים וסדקים כאלו, חורים כאלו, שאם יש לך חמץ שנפלה עליו מפולת, והכלב לא יכול לחפור, והכלב יכול לחפור, אז צריך לבדוק. אבל בחורים ובסדקים באה הגמרא ואומרת, אם יש שם חורים וסדקים אין מחייבים אותו להכניס ולבדוק. למה? מפני הסכנה. אז זאת אומרת יוצא ככה, אם זה חמץ שנפלה עליו מפולת והכלב לא יכול לחפש אחריו, אז לא צריך בכלל בדיקה. בגלל הסכנה? לא, לא, כי הוא כמבוער. אם זה חמץ שנפלה עליו מפולת והכלב יכול לחפש אחריו, איך מודדים את זה הרב? שלושה טפחים, הוא כבר אומר את שם. אם הכלב... אה? כן. אם הכלב יכול לחפש אחריו, אז אתה צריך לבדוק. אבל אם אין לך אפשרות לבדוק, רק על ידי שתכניס את היד לחורים ולסדקים, פני הסכנה פתרו. ואם הוא מריח איזה... מי מריח? כלב. איך אני יודע שהכלב מריח? נגיד שהכלב מריח, אז מה? אם הוא מריח ולחפוח. אבל לא חייכות לבדוק. לא, מה זה? רגע, מה, שלושה טפחים או לא שלושה טפחים? יותר, אנחנו לא מחייבים אותו לבדוק. הוא יכול לבדוק, הוא יכול לבדוק. אז זה האף שלו, יש לו אף גדול. אף של שיט, מה נעשה? כלב לא בן אדם, כלב לא מצוין, כלב יכול להיות שיט. שואלת הגמרא, אנחנו לא עוסקים בדיני בדיקת חמץ לכלבים, אנחנו עוסקים אם האדם חייב או האדם פטור. שואלת הגמרא, הנה מה שדיברנו מקודם, מה שסגי אמר מקודם. שואלת הגמרא, והיה אמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. הרי רבי אלעזר אמר שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז למה אתה אומר שהאדם לא יכניס את היד שלו לחורים ולסדקים מפני סכנת עקרב? גם אם יש עקרב, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. לא סוגרים על הנס. מה? לא סוגרים על הנס. שמה? אבל לא סוגרים על הנס. מה, עדיין נסכם לסמוך על הנס? רק רגע, אחד הקשר. סיפור של... תגיד, אתה לא שם לסוגר על הנס?
לא יכול להיות. שאלה יגיד עליו. זאת אומרת, במה יקרה שלא? זאת אומרת, ששלוחי מצווה... בואו, זה עולם שכולה טוב. לפעמים מצווה אינם ניזוקים. יש לנו שאלות, נחפש תשובות. אבל יש לנו מה נלז, מה אתה עושה? עוד שאלה, יש לך שאלה אחת. מה? אבל זה כן, שלוחי מצווה, יכול להיות גם נזוקים, זה הכל תלוי במצב הרוחני. יכול להיות ש... כמו שאומרים, ש... אסור להיות במקום סכנה. אבל קודם כל, הגמרא רוצה לדעת. בחזרתם כן. זה הגמרא תכף תגיד. זה כמו שהוא מוציא את זה, יכול להיות. זה תכף הגמרא תגיד. אבל הגמרא רוצה לדעת גדר של בדיקת חמץ. אם אני חייב לבדוק חמץ, אז אתה חייב. אז אתה צריך לבדוק שם את החמץ. מה תגיד, די, אבל הרי יכול להיות סכנה? אל תדאג. אם חכמים חייבו אותך, לא יקרה לך כלום. אבל חכמים רוצים לדעת, אני חייב לבדוק או לא חייב לבדוק? אז באים הגמרא ובאה ואומרת, כן, יש שם חיוב בדיקה, יש. רק מה, באו חכמים ופטרו, מפני הסכנה. השאלה היא, מה הסכנה עושה פה? למה היא בגלל שזה מפני הסכנה, אז מה? אז אני כבר לא חייב, אבל שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז מה נפשך? הכלל הזה נכון ששלוחי מצווה אינם ניזוקים, או שהוא לא נכון? אם הכלל הזה נכון, אז תלך איתו עד הסוף. אם הוא לא נכון... הוא נכון! רגע, אם הוא לא נכון, אז בוא תגיד לי מה הגדר ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. הוא נכון. זה עכשיו הגמרא תגיד. הוא נכון, ספק, אבל לא בוודאי, מה? רגע. אז זה הגדר. עכשיו אחרי הגמרא מחפשת את הגדר ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. אם שלוחי מצווה אינם ניזוקים זה גורף, אז חייבים לבדוק אפילו בחורים וסדקים. מזה שאתה רואה שבחורים וסדקים לא צריך לבדוק מפני הסכנה, סימן שזה לא גורף. אז מתי כן ניזוקים, מתי לא ניזוקים? עכשיו הגמרא הולכת לחפש. הגמרא אמרה את זה כתירוץ, נכון? לא, הגמרא שואלת. שואלת עכשיו. שואלת הגמרא, ואמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אמר רבי אשי, אני מציע שחמש דקות נהיה רק בפנים, וכל השאלות ייפתרו. כי כל מה שאתם אומרים זה בהמשך. אז במקום שיהיה תורה שבעל פה ואחר כך תורה שבכתב, קודם היה לנו תורה שבכתב ואחר כך תורה שבעל פה. אבל אנחנו רובוטים, כבוד הרב, מה? אנחנו רובוטים, רוצים להשתתף, מה? להשתתף, בטח. אז זה הגמרא שואלת, והאמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. תרצת הגמרא, אמר רבי אשי, שמא תאבד לו מחט, ואתה לעיוני בתרה, וכי אגב נעליו מצווהו. מה יהיה שם? הוא, הרי מה היה פה? נפלה פה מפולת. בתוך המפולת יש פה חמץ. אז אני אומר לו, הולך לבדוק את החמץ. אומר, מה, אבל פעם נפלה לי פה איזה מחט של מכונת תפירה. טוב, אם כבר, הרי בין כך אני הולך לפנות פה, הולך לבדוק את החמץ. אם כבר, גם פה את המחט תחפש פה, תוציא. אבל אז מה? אה? אז מה? הוא עכשיו נבדק את החמץ. על הדרך, הוא מוצא גם שם. אין על הדרך. רגע, נמצא, המחט לקח אותה, הוא עושה בבדיקה. בשעה שהוא מתעסק בבדיקה, הוא מוגן. הוא מוגן. הוא עושה דיגת חמץ. הוא עושה דיגת 100 שקל בבית. הוא עושה דיגת חמץ. כן. הוא מצא לא מצא. רגע שהוא הפסיק מהבדיקה. הוא הפסיק. מצא. אין דבר כזה. בגלל שהוא בודק, הוא מחפש בנוסף לבדיקה. לא, אחר, אז הוא גורע מהמצווה. כן. הוא לא מחפש בגורע. עזוב, זה עוד עניין. זה עוד עניין. הוא כבר לא עסוק רק במצווה. הוא שלוחי מצווה ושלוחי מחט. הוא לא מחפש את המחט. הוא לא מחפש את המחט. המצווה היא בסדר. לא, לא, לא. רגע, רגע. בצפיצים מחפש את המחט. אתה יכול, רגע, אתה יכול למצוא מחט בלי לחפש אותה? בדיוק חמץ? כן. לא מצאת המחט. רגע, רגע. בלי לשים לב במוח שלך על המחט, אתה תמצא אותה? לא, לא, לא. בחלום. מחט. בערמה של שחר. למה? זה אחד טריליון. למה? מה? אחד טריליון. לא על הכוונה. יכול למצוא. לא על הכוונה. משהו שהוא בכוונה. יפה, יפה. אדרבה, אדרבה. הגמרא עכשיו מבינה שמדובר שהוא בודק את החמץ ואת המחט. הוא מתכוון גם לזה וגם לזה. הוא קורא למצווה. ואז הוא לא הולך רק למצווה.
הוא הולך גם למצווה וגם למחת, ואנחנו אומרים שלוחי מצווה אינם ניזוקים. משמע שצריך שיהיה 100% נטו לשם המצווה. אם אתה הולך גם בשביל מצווה וגם בשביל מחת, אז זה כבר לא בדיקה. אז כאן כבר השלוחי מצווה אינם ניזוקים לא יחול. יכול להיות שאני הולך למחת על הדרך על המצווה. לא עוד יותר גרוע. יכול להיות שאני אוהב למחת, ואני אומר, אני אעשה מצווה. בכלל. אבל אם שאין לו מחת ולא עוד לו מחת, אז יחפש בכל המסגן. מה? לא מחפש את המחת, לא כלום. יש לו רק שם התבור. כן, אבל... מה, בגלל אדם שאין לו מחת באיזשהו מקום, אז עכשיו כל... כן, ברגע שנפלה מפולת, אז סביר להניח שיש לו שם איזה מוצר, יש לו איזה חפץ. השאלה היא כזאת, השאלה היא, האם אני מחייב בן אדם, כשנפלה מפולת, אז הבן אדם חייב, אני יכול להגיד כזה דבר? או לא. באים חכמים אומרים לא. אם נפלה מפולת, לא חייב לבדוק. למה? כי יכול להיות שביחד עם המחת, ביחד עם החמץ, הוא יחפש שם עוד משהו, ואז הוא לא שלוחי מצווה. אז בוא תגיד, רגע, האם יש בן אדם שהוא אומר, אני מחפש נטו רק את החמץ, לא מחפש שום דבר אחר. אני אלך לבדוק? איך תבדוק? תשמע, חכמים לא חייבו. אתה רוצה ללכת ולבדוק? לך ותבדוק. הוא יש שלוחי מצווה, כן? שואלת הגמרא, מה, אם אני מכוון לעוד איזה משהו, מה, זה כבר עושה את זה שזה לא שליח מצווה? שואלת הגמרא, יש לנו ברייתא. אדם שאומר, סלע זה לצדקה. על מנת שיחיה בני, או על מנת שירש עולם הבא, הרי זה צדיק גמור. יש, בגמרא במסכת ראש השנה, יש שם גרסה שכתוב שם צדיק ג' בראשי תיבות. ושם המפרשים, לא הרי זה צדיק גמור, אלא הרי זו צדקה גמורה. לא שהוא צדיק.